סבא של סבתא שלי. לא יודעים איך הוא נרצח. גיטל אברהם, אשתו של אבא שלי. של סבא רבא שלי. אשתו הראשונה. הבן שלהם יוסף, שזה אח החורג של סבתא שלי. הם לא יודעים איך הם נרצחו. אסתר פסל סמוק, זאת סבתא של סבתא שלי. נרצחה פה באושוויץ עם השרפות, ואחות של סבתא רבתא שלי, שרה סמוק, היא נרצחה ברוך. סבא וסבתא של סבא שלי מצד אימא, מרגריטה ואלכסנדר פורטנוי, נהרגו בצד המוות לנגד עיניהם של ילדיהם, בצעדה מהעיר קישינב לעבר הגטו שבעיר בלטה. בנוסף, יש לסבתא רבא שלי משפחה שלמה של בני דודים ודודים שלצערי נעלמה לי התמונה של השמות, שסגרו אותם בבית שלהם בעיירה והציתו את הבית. היה משפחה שלמה של אישה ערה וילדות קטנות ועוד בנים נשואים עם ילדים. יהי זכרם ברוך. דודים של סבתא שלי, מלכיאל ויעקב, שנרצחו בקרב על סטלינגרד נראה לי, ברוסיה. אחד נפטר מהמוקש שהוא עלה עליו והשני מכדור בראש, שניהם היו בני 16 ו-18. וסבא של אבא שלי שנפטר, רצחו אותו בכלא ברוסיה, האשימו אותו על גניבה שלו שהוא לא עשה. דודים של סבתא שלי, קפלה ראיתה בלשת גוריה, דוד של סבא שלי, אחות של סבא שלי, רוזנברג שמעון ורוזנברג רובה, זכר ברוך. אמן. לובה ליכטנשטיין, אחותו של סבא וסבתא של סבתא שלי, עיר שטוגנטר ופריגה טוגנטר, שנרצחו באושוויץ, ומוטה צ'קן רוצל, שזאת סבתא של אמא שלי, והיום של השחרור בגרמני הרבה. יהי זכרם ברוך. אמן.
החל במאה ה-15, היו יהודים בעיר טרנון, הנמצאת למזרח קרקוב. ערב מלחמת העולם השנייה חיו בעיר כ-25,000 יהודים. עם כיבוש פולין, יהודים רבים נלקחו לעבודת כפייה. ובאביב 1941 הוקם בעיר גטו, שבסיאו הגיע ל-40,000 תושבים. בין ה-11 ל-19 ביוני 1942 בוצעה האקציה הראשונה. 11,500 יהודים נשלחו למחנה ההשמדה בלג'ס, חברי יודנראט נוספים שהצהירו כי יהיו הראשונים להישלח, נורו. באותה עת נורו ונרצחו בדם קר וברחובות העיר ובגדר בית הקברות היהודי כ-3,000 יהודים. ו-7,000 נוספים מצאו את מותם בגיא ההריגה שבעיירות בוצ'ינה, ליד זווילטובסקה גורה. ביניהם היו 800 ילדים שנלקחו מבית היתומים שבעיר. הילדים הוכנסו לסקים והגרמנים חפתו בהם בכתות הרובים עד שהסגים חדלו מלפרקס. אז השליחו אותם הגרמנים אל הבור ביער. מתוך עדותה של דינה בייטלר, שהייתה בת 7 בעת שנלקחה לבור הירי בפונה. צעדנו ברחוב, מסביב היו הנאצים עם הכלבים, גם כן עם רובים, לא ידענו לאן לוקחים אותנו. צעדנו כמעט כל היום עד שהגענו לפונר. הנאצים עם הרובים ועם כלבים מסביב, ושם כבר ראינו שיש בורות. בעלה, צעקות, בכי, עד השמיים. משהו נורא קרה שם. כל אחד התחיל לרוץ ממקום למקום. אולי אפשר לברוח, אבל ברור שאי אפשר. ואז הם אמרו להתפשט. והם התחילו לקחת כל פעם 10 אנשים, להעמיד אותם על יד הבור, והם היו יורים בהם. אני עוד הספקתי להיפרד מאח שלי, שהיה בבור השני. של הדברים. נפרדתי עם יד, עם מה שאפשר לעשות, זהו. הייתי בין האחרונים שלקחו להרוג. כשירו בי, הם פגעו לי ברגל. אבל הכדור לא נכנס פנימה. זה היה המזל שלי. פשוט פצעו אותי. ואני איך שלא התגלגלתי על המתים. אני הייתי בקצה. לא זזתי והסתכלתי ככה. ואז ראיתי מה שהנאצים עוד עשו עם בנות. עם שוטי. היו מרביצים להן. ואחר כך הם הרגו אותן. בבור הזה נרצחו אחי הגדול משה, סבתא חייני, דודה שרה גיטל, מכל המשפחה נשארתי לבד. מתוך עדותו של יצחק גלר, זיכרונו לברכה. המשטרה האוקראינית, יחד עם הנאצים, ערכו צייד ברחובות העיר ועשו בנמלטים הרג רב. בצייד השתתפו באופן פעיל כמעט כל התושבים הנוצרים שהיו פושטים מן ההרוגים והפצועים את הבגדים. בשלושת הבניינים שהוצתו במגרש הריכוז נשרפו חיים לפי הערכתי כ-1,000 איש, לרוב נשים וילדים. כפי שהזכרתי, השלמתי עם גורלי והייתי מוכן למות. אבל כוח הדיגה דחף אותי הלאה והלאה. הצלחתי להימלט ולברוח, וניצלתי בניגוד לרצוני. מקומי היה ליד אשתי ושלושת ילדיי, יחד עם המשפחה הגדולה של יהודי סרני, שנהרגו ונשחטו על קידוש השם. באותו יומר, הושמדו בסרני, במיטה איומה, בין 14 ל-15 אלף יהודים. 4 בורות גדולים ועמוקים קלטו אותם. 3 בחורשה שמאחורי מנהל המחוז, והרביעי, הגדול והעמוק ביותר, נמצא במרחק קטן משם, במקום שהיה לפני כן בית חרושת לזפת. בור זה נתמלא על גדותיו, וכשכוסה, הפך לגבעה. הילדים עד גיל 12 הושלכו חיים לתוך בור מיוחד, והושמדו אחר כך על ידי הטלת רימוני יד לתוך הבור. במיטה אכזרית כזאת הומתו ילדינו. אני מתכבדת להזמין את עוד סרוסי לשיר שיר מקורי שלה.
שביל הפך מאז ירוק, שמש מאירה את היום, גדרות החיים עוד עומדים לפניי, עיר שנצבעה באדום. שם במקום הנמוך בעולם, בדממת המוות שם נרצח אדם, בדם קר לא נשמע קולם, שם נשבעתי אזכור אותם את כולם, בין קירות שותקים לבורות ריקים, הרמנו דגל מתנוסס בגאווה אל מול הרי הנעליים שמסתירים את השמיים, שם נולדה תקווה. שם במקום הנמוך בעולם, בדממת המוות שם נרצח אדם, בדם קר לא נשמע קולם, שם נשבעתי אזכור אותם את כולם, עולם שלם חי עכשיו בעולם משלו, רק אני מול עצמי מול הכאב. בני משפחתו של אנטולי יצחק נכלאו בגטו מינסק. תמר, אחותו של אנטולי, עבדה מחוץ לגטו והביאה מזון בעדיות. באקציה בנובמבר 1941 נלקחו אנטולי, אחיותיו ואימו עם המיועדים למוות. תמר ולאחר מכן אנטולי הצליחו לברוח מבין הטורים שהוצעדו לבורות הירי. תמר הגיעה לפרטיזנים אך הוסגרה לגרמנים, הומתה ונרצחה. אמו אתל ואחותו בטי נרצחו בבורות המוות בטוצ'ינקה. אנטולי שב לגטו, עבד בעבודות כפייה והיה ניזון בשאריות אוכל של הגרמנים. במרץ 1942 עם שובו לגטו נעצר באקציה וצורף על הנשלחים למוות אך הצליח להימלט. קטע נכתב על ידי הרב אהרון לוי למרגלות קבר האחים שביער וילוטוס קגורה. בו נקברו חיים ילדי טרנוב. טרנוב, יולי 1942, האקציה הגדולה. 6,000 מבוגרים ו-800 ילדים מצווים להתאסף בכיכר העיר. יריות ברחובות. אישה מבועלת מתכופפת להרים נעל של ילדה קטנה. איש לבוש שחורים חוטף את הילדה, חובט בקיר. לא צריך נעליים, הוא אומר. מי שמגיע לכיכר נרצח ביריות, והשאר נשלחים לבלג'ט. מאות ילדים מגורשים לבניין בית הספר, שניות לאחר מכן הוא מתפוצץ. לאחר הטבח נשארים בעיר העובדים החיוניים בלבד. את הילדים שולחים לנופש, כך אמרו. ליד היער עוברת נזירה לבושה שחורים. רק כל מנועי המסעיות נשמע. קולות עמומים נשמעים מתוך סכין ופרפרים, ומרודים במהירות לתוך בורות. מכסים. תם הנופש.
מן היער ליד וילוטופסק הגורה, ילד לא חזר. עדותה של אלמונית שבהיותה בת 23 נלקחה לבורות הירי. פתאום באו הרבה גרמנים אנטישמים עם פקודות ברורות, עם קול כזה חזק ועם מכות. חילקו כל קבוצה. לקחו בין 10 ל-15 איש קדימה. נתנו פקודה להתפשט. ומשהו מוזר, שאנשים התפשטו. לא שהתפשטו לאט לאט. התפשטו מהר. זרקו את הבגדים. ופה התחיל השלב השני של מכות. אתה יודע, הגרמנים הם עם מאוד מסודר. הם אוהבים סדר. וכשנתנו פקודה להתפשט, הם רוצים שהנעליים תהיינה מסודרות פה, והגרביים פה, והמעילים פה, והתחתונים פה. אסור לזרוק הכל בבת אחת. סדר מוכרח להיות. זה לא סתם. הם אוהבים סדר. ומי שזרק את זה סתם ככה, הוא קיבל עוד מכות מהם. קבוצה ועוד קבוצה התחילו לצאת, אחת להתפשט. ואחרי שהפשיטו את האנשים עם מכות, עם הרובה שלהם נתנו עוד מכות. היה שם כזה שביל, לרוץ לתוך השביל. מהמקום שלנו לא ראינו את הבורות. זה היה בתוך השיחים. ביער, כשאני הגעתי למקום הזה, איפה שצריכים כבר להתפשט, זו ממש תמונה סוריאליסטית. כולם לבנים, כולם ערומים, ואני רצה עם הבגד הזה. רצה, רצה. פתאום ראיתי שני בורות. בור שמאלי, שלא ראינו את הגביעות שם, והבור השני, ריק. הבור שלנו. הקרקע הייתה קצת רטובה. הבור היה כזה ארוך. אני חשבתי שהוא עד ברנוביץ', שהוא בלי סוף. ולא ידעתי מה קרה איתי, ורצתי. אתה מוכרח לרוץ. מלפנים רצים ומאחור. אתה מרגיש את האנשים ואת הבכי ואת הצעקות, ואני כבר לא זוכרת בדיוק מה קרה לי. פתאום אני עומדת על יד הבור עם הרבה אנשים. אני לא זוכרת מה שקרה. אני לא זוכרת אם שמעתי את היריות, או איבדתי את ההכרה לפני היריות, או שירו והכדור עבר ולא פגע בי ואני נפלתי. זהו, נגמר העסק. כמה שכבתי שם, אני לא זוכרת.
מתוך עדותה של רבקה יוסלבסקה, ממחוז שליד פינסק. כשהגענו למקום, ראינו אנשים ערומים, מופשטים. חשבנו שאלה רק עינויים. רציתי בכל זאת לראות, להיוודע, להיות בטוחה. הסתובבתי והסתכלתי מה מתחת לאותו טל, לאותה במה, מה בסוחה, בבור. וזה נתחבר ונודע לי. ראיתי כבר שוכבים כמה שורות של אנשים אשר נורו למוות. ילדתי אמרה לי עוד בגטו, אמא, מדוע הלבשת לי את בגדי השבת? הרי לריות ולמוות מובילים אותנו. וכשעמדנו ליד הבור, אמרה, מדוע עומדים אנו ומחכים? אבא נברח. וצעירים אחרים ניסו וביקשו לברוח, אך לא הצליחו להתרחק. אף לא צעד אחד. בו במקום ירו, והרגו אותם. הפניתי את ראשי. הרי הלכנו כשפנינו אל הבור. הפניתי את ראשי והוא שאל אותי. במילירות בראשונה, בביצי חובך, לא עניתי דבר. הרגשתי איך שהבת נקרעת מעליי. הרגשתי את זעקתה האחרונה, ושמעתי כיצד היא נורתה. הוא סובב אותי בחזרה. החל לטעון שוב את האקדח. סובב אותי וירה, ונפלתי. נפלתי לבור, ולא הרגשתי דבר. הרגשתי שאני מרגישה איזה כובד, איזה משקל עליי. חשבתי שאני מתה. אבל בכל זאת, עם כל מותי, אני מרגישה משהו. הרגשתי שאני נחנקת כי נפלו על אנשים. הרגשתי שאני טובעת. התחלתי להתנוענע. הרגשתי שאני יכולה לנוע, שאני חיה. אני נחנקת, אני שומעת את היריות. עוד אדם נופל, אבל נאבקתי, ונאבקתי שלא יחנק. לא היו לי כוחות. והנה פתאום, אני מרגישה שבכל זאת אני עולה ומתרוממת מעל האחרים. אני רואה אנשים סוחבים, נושכים, שורטים, מושכים אותי למטה. בכל זאת אני, בשארית כוחותיי, עולה כלפי מעלה. עליתי ולא הכרתי דבר. אנשים כה רבים היו מוטלים ושכובים. לא הכרתי דבר. רציתי להכיר, אבל לא יכולתי. קולות אימה, קולות נוראים. ילדים זועקים אבא, אמא. לא יכולתי לעמוד רגליי. הייתי ערומה ומגועלת בדם. מנוחלכת מכל הגופות אשר שסעו. בשלב מאוחר יותר, כשהגרמנים הלכו, ניגשתי לקבר וביקשתי את נפשי למות. מדוע נותרתי אני? האחרים כבר אינם. חשבתי שיפתח הקבר ופול גם אני אל תוכו. דם ניתז לכל עבר. עד היום, כשאני עוברת ליד מזרקת מים, אני חושבת על הדם שהוקה הזו. האדמה רעדה, ואני חפרתי ביד. ביקשתי להיכנס אל תוך הקבר הזה. חפרתי בכל כוחותיי, אולם הקבר לא נפתח עוד. זעקתי אל אבי ואל אמי. מדוע נותרתי אני בחיים? מה חטאתי ומה פשעתי? אנה אפנה. ואיש לא שומע את זעקותיי. להדלקת הנרות והנחת הזרים, אני מתכבד להזמין את חברי המשלח. ולקריאת היזכור, יזכור. יזכור אלוהים את נשמות אחינו ובני ישראל, חללי השואה וגיבוריה, נשמות 600 רבבות אלפי ישראל, שהומתו ושנהרגו ושנחנקו ושנקברו חיים, ואת קהילות הקודש שנחרבו על קדושת השם. יזכור אלוהים את עקדתם, מקדת שאר קדושי ישראל וגיבוריו מימי עולם ויצרור בצרור החיים את נשמותם. הנאהבים והנעימים מחייהם ומותם. ומפת מזרח